שבגיל 14 גייסו אותנו למחלקת הקשר, כן? בהתחלה, איך אומרים, נתנו לילדים אז להבין שיש תנועה של התארגנות היישוב להגנה עצמית, כן? זה היה הקו המנחה. ואת הילדים גייסו בשביל ליצור קשר בין היישובים. וזה הייתה הדבר הראשון שנאמר לפני הגיוס, כן? וכשנכנסו הנערים והנערות לקשר והתחילו ללמוד מורס באיתות דגלים בהתחלה ואחר כך באיתות פנה, איך זה נקרא היה? סמאפור והיינו, הגענו כבר לדברים של, כמו שאומרים, מעשיים של, שעל בניין בית הספר הייתה תחנה עם תורנות, כן? ויצרנו קשר, ראינו שבין תל אביב ואנחנו, שכונת בורחוב, שלנו היה קשר עם בן שמן ישר, עם ראשון ישר, עם הרצליה ישר, ובן שמן היה מעביר למעלה החמישה, ומעלה החמישה היה מעביר לירושלים, כן? אז הרגשנו, התחלנו להבין שאנחנו במסגרת כלל ארצית. וכשראו אנשי המפקדים בזמנו, המדריכים, לנו היה מדריך, היה אהרון סלע, שאז היה שמו אהרון רוטברג, והיה מנחם שטוסר משכונת מונטיפיורי. הם ראו מי נער רציני, מי נערה רצינית, ואז העבירו אותנו להשבעה. רק אז השביע אותנו, ואז כבר אנחנו היינו כבר לא בני 14, 15, 16, כן? והעבירו אותנו להשבעה, והיו כמה מרות. למשל, אני נשבעתי אצל אלדמה במרתף, כן? הכניסו אותך, אני לא יודע אפילו, לפי הכל אני הבנתי שזה אלדמה, כן? אבל לא ראיתי אותו. הכניסו אותו עם פרוג'קטור, כמו שאומרים, לתוך העיניים, היה תנ"ך ואקדח, שמתי את היד ואני נשבע להצטרף למסגרת ההגנה ואני אוכל להקריב את חיי לפי הצרכים שיהיו. כן? זה היה השבעה. מי היה? אחר כך התברר לי שגם היה שם שלמה מאושר, אבל זה לאחר מכן, כן? אבל בתור, הייתי אז בן 14, והכניסו אותי למרתף הזה של שם, ולא ראיתי שום דבר. אחר כך שמעתי את הכל, את האלדמה היה אדם מוכר, כן? לא רק זה, אלא כל ה... אני מתאר לי שרן סיפר לך את כל מה שהיה סביב חצר אלדמה, כן? אתה יודע, זה היה מין הוואי מיוחד. ואלדמה היה מפקד אזור בהגנה. לא חושב, לאחר מכן אני התחלתי את הקריירה שלי בתוך בהגנה, קודם כל הייתי קשר של מפקד האזור, של יעקב פיינברג, כן? כשאני נכנסתי לקשרות הזאת, אז כבר נכנסתי, הבנתי את המבנה, את החלוקה, איך אומרים, אז גוש דן, מפקדת גוש דן הייתה משכונת מונטיפיורי, נחלת יצחק, שכונת בורחוב, רמת גן, בני ברק, כפר אונו, כפר עזר, כל זה היה הכל במסגרת הזאת, ואנחנו התרוצצנו. עם על אופניים, עם ברגל, לא רק אני, אני הייתי הקשר של מפקד הגוש. אפילו, איך אומרים, שם התחלתי את פרקי הנהגות שלי למפקד הגוש, היה אותו שקראו לו הציפור הכחולה. כן?
היה לו סטודיבקר כזה ישן, שהיה צבוע בצבע כחול, אם היית נוגע בו, היה נשאר עליך צבע כחול. אז קראו לו הציפור הכחולה. ואני גם שם, כמו שאומרים, התחלתי להתמחות בנהיגה. יעקב פיינברג מאוד שמח עליי, הוא אמר, אז חברים, עוד לא היה לנו רישיונות, והבריטים לא באו לחפש אותנו, ויכולנו בשכונות בורחוב לנסוע בלי רישיון אפילו. כן? אז, וככה נכנסתי להגנה, ובגיל 17, והיה 1936, היום ההוראות 36, היינו כבר בפוש, פלוגות השדה, כבר היינו... ב-37 כבר הלכתי לסנס, זה היה קודם. אז שלחו אותנו לשמירה על... מושבה, אז יוקנעם הייתה מושבה. ויוקנעם ישבה על הכביש שמוביל מחיפה לג'נין. הכביש עבר ממש על יד בתי המושבה. והיינו כ-20 נערים, בחורים, שיצאנו פה משכונת בורחוב. ואיך אומרים, שם קיבלתי את תבילת האש הראשונה שלי. כן? בלילה השני שבאנו לשם, הערבים התקיפו את המושבה, והם, אנחנו היינו, הבתים היו לאורך הכביש, הערבים באו מבלד אל-ווליד, כפר ערבי שהיה בין יוקנעם לאפולה, ותקפו אותנו בלילה והתקרבו מאוד מאוד קרוב. ואנחנו פעם ראשונה, כמו שהיינו בתוך אש. והיינו, היה לנו מין פחד כפול. מצד אחד, תבילת אש ראשונה, ומצד שני, השתמשנו ברובים של הנוטרים. כן? לא היה, לא בנשק של ההגנה, אלא בנשק של הנוטרים. חס וחלילה, היו באים הבריטים, אז היו אוסרים את כולנו. כן? אבל מזלנו שהם לא באו, הם לא היו גיברים גדולים, גם כן פחדו מהאש של הלילה, וזהו. בפוש פה בגוש דן הייתה שתי קבוצות, כל אחת של 50 איש. כמאה איש היו חברי פוש, זאת אומרת, בגיל שלנו, היו גם יותר מבוגרים, כמו... ברוך יצהר, דוב יצהר, שלמה מאושר, הם היו יותר מבוגרים מאיתנו. אבל מהגיל שלנו היו כ-100 איש, כן? ואנחנו ליוקנעם יצאנו 25 איש, ומתוך ה-25 איש, 17 איש, הלכנו לפלוגות הלילה של וינגייט, כן? חלק חזרו הביתה, בני היו כבר כאלה שלמדו בגימנסיה, ויצאנו בתקופת החופש, והיו כאלה שהפסיקו את הלימודים והלכו לפלוגות הלילה, והיו כאלה שאמרו, לא, אני חוזר, זה בגלל שאני רוצה לחזור ללימודים. פלוגות הלילה של וינגייט השתתפתי בהרבה פעולות, כן? החל מ... אם אני אציין באופן מיוחד, אם אתם יודעים, היה הלילה של טבריה, שממש הערבים עשו שחיטה בשכונת אחווה בטבריה, כן? ואחר כך היה מרדף אחריהם עד דבוריה והקרב על דבוריה, והיה אחר כך אותו לילה ש... זאת אומרת, המקרה היה ש... ערבים שמו מוקש בדרך לטירת צבי, וחיים שטורמן ואלה נהרגו, עלו על המוקש, והיה כך מרדף אחרי
הכנופיה הזאת שרצתה לברוח לירדן, ואנחנו חסמנו להם את הדרך על מעברות הירדן, על יד מעוז, כן? חיים כלבקובי, מה שם אומר לכם, היה מפקד זה. היה, אני לא מדבר על פיצוצי צינור הנפט, כן? היינו גם מביימים וגם עושים בפועל פטרולים על קו הצינור. קו הצינור הלך מכוכב הירדן, קו קובלאווה, זאת אומרת, משם הוא עלה, היה בירדן בסיס H3, כן הוא נקרא, שהוא היה שואב את הנפט, את קו הנפט עד לגובה של כוכב הירדן, ומשם זה היה הולך בגרביטציה עד חיפה. אבל אנחנו, המסלול היה מכוכב הירדן עד למחנה ישראל, אם אתם יודעים, תל עדשים, בלפוריה, כן? שם זה היה שטח שהקו עבד ביישובים ערבים, שם היה הכפר נין, הכפר טייבה. אז זה עשיתם בשיתוף עם הבריטים בעצם. זה היה, הפלוגות הלילה היו פלוגות מעורבות. היה, זאת אומרת, על סמך זה וינגייט קיבל את האישור לפעול במידה ותהיה מעורבות בין יהודים ובריטים. זה היה בערך, אנחנו היינו 350 יהודים ישראלים, זאת אומרת יהודים, והיה בערך גם 350 בריטים. היינו מחולקים לשלוש פלוגות. אחת ישבה הגדולה ביותר, ישבה בעין חרוד, אחת היה בגבע ואחת היה באפיקים. אפיקים כנרת. פעם היה באפיקים, פעם זה היה בכנרת.